מה קורה אנשים? כאן ישראלי גיימר ואני חוזר אליכם אל פרק חדש. כפי שראיתם בפרק קודם, יש פה פרות, אני רוצה לעשות לי חווה ואני צריך נראה לי את הפרק היום אני אעשה ככה רבע שעה. סליחה שאני לא מדבר, אני... תגידו לי אם אתם רוצים שנעשה את הדברים בפרק, תציעו לי בתגובות. סתם בנינו ואני לא יודע למה, לא הגיוני לי. אוקיי, אכין פרנס. אני צריך לחצוב עץ, חייב, חובה. נראה לי זה לא יהיה, זה יהיה בית התחלתי בקרוב לעבור מפה. מה נכין? יש לי פה גרפטינג. זה לא צריך, לא צריך להכין. נעשה ככה, ככה, ניקח עוד אחד, נכין ככה, זה יהיה חווה. נעשה טורצ'ים. אני צריך את התפוחים עכשיו. נעשה את זה ליד גם. תרצו, אני גם אעשה לכם מפות מיוחדות, מה שבא לכם. נכין את המיטה עכשיו. נשים את המיטה פה. איש הראשון, עוד בלילה. לא רוצה לרדת. איירון, עוד איירון. מפחד מהזומבים של 1.6, מאוד מסוכנים.
רוצים לשחק בסרברים, אתם רוצים, אני אשחק במשחקים שתבקשו. אפשר למרות את זה, לא יודע, אנחנו לא צריכים את זה. עשיתי וידאו מספיק. לא אומר אף. משהו טלפון מה תפיססתי אותו. יש עוד תקרות, אני לא רואה שיש פה. טוב, הערה נחמדה. לא, 14 הערות. כמובן שזה לא היה הבית, אני יודע אם זה היה הבית. אני לא רוצה את הבית ככה, אני רוצה בית טיפה גדול. סקלטון ולעצמנו בואו. Let's go. Look at that clock. זה לא יכול להיות רק זה, זה לא הגיוני. כל כך מבאס. אולי אני... אני לא רוצה גם... לא למצוא קול למקום שלא מצפים לו. אני גם רוצה לקחת סנד, רוצה לעשות חלונות, כמובן שזה חלונות פלאפ, פיינס, לא יודע איך קוראים לזה, כבר הבאת נראה. נראה לי זה יער
רק הבית ההתחלתי, או שפה אני כבר אתחיל להשקיע, כי... אחלה מקום. כל הסנד. עוד. פרנס. ונחמם את כל האיירון. עד יצא לנו משהו מזה. נבדוק רק עם גדר עם חייר. לא גדר. בוא נלך לי על שם. אין פה סוסים. וואו, כמעט נפלתי. לא הרי. טוב, נראה לי נגמור את הפרק, ניקח את הכל, אני אחזור הביתה. לקחנו הכל, בוא נעלה מהר עם כבל, אני לא רוצה להיות כלוא פה. טוב, לא הספקנו לבנות את הבית. טוב, לייק, סוסקרייב וכל, יאללה ביי.